באו כל הקבוצות והיה מעניין, היה נחמד, אני מקווה גם ערן שאפשר להפוך את זה למסורת, אפשר לעשות את זה כל שנה לזכרו, ובאמת אם כולם יכבדו כל שנה אפשר לעשות איזה דבר יפה למשפחה ופשוט גם לבוא וליהנות כל הקבוצות, וגם ותיקים וגם צעירים, ותודה רבה לערן לכולם. תודה רבה לכולם, תודה רבה שבאתם, הוא שומע אותנו, והוא גם איתנו, ובאמת באמת תודה רבה לכולם. אנחנו מעניקים לכם. תראו, המשפחה קר ויש פה ילדים וזה לא כל כך נעים, אז בכל מקרה גם הקבוצה שתזכה, אז מעניקים את הגביע למשפחה כאות הוקרה שיסמל שהיה טורניר והמשפחה ויש גם גביע לאלי שמואלי